נוסעים לבור של גרגוריוס. אחד הקומות הקדושים פה צמוד לערערת. Da ist nichts. Ja, seit. הדבר החשוב זה לרדת פה במדרגות, ואתם מוזמנים לראות איך זה עובד. יש כאן סיבה ממש כמו 13-20 מדרגות. זה קצת תלוי. זקוקים לדוגמה אישית? לא, אבי זה אתם דוגמה אישית. ובינתיים, כמו שממילה נוצרת כך, אני נכנס לתמונה שם, על הקיר. התמונות האלה הן לא ארמניות, לא סיגנון, לא ביזנטיות. התמונה זה רפליקה. של מה שיש בוותיקן בכלל, בסטנצות של רפאל. זה קונסטנטינוס, קורא, שם את הראש, בכלל הסילבסטר. טוב, כמו זה טרידאט, גרגוריוס. אבל הקומפוזיציה, היא הקומפוזיציה הרומית קתולית. שימו לב, הממלכה נכנעה את הראש. המלך שם את ראשו והכנעה. זה פולמוניה, זאת העבודה של המצרים כנסיות. תלול, תלול, תלול. ומעל המזבח. אני מנסה לראות את המצלמה, הבנתי שזה תלול. בוח. היציאה מכאן או היציאה משם? כי אני יודע שיש מדרגות. ראיתי עוד מדרגות שם. כן, בלי כובע. יש גם מדרגות. אני רואה שכולם בורחים. היא אומרת שיש בור גם למישהו. ממש פיר. כן, אז תנו לי רק לצלם אותו, ואני... למיטה מצלם את הכובע של... כן, קהל, אני רק לראות את זה, כן. כן, אני אעצור עכשיו את הצילום. למה הם לא עשו יציאה? אבל זה קשה, זה לא כולם. לא יודע, אבל אני עכשיו, אני לא הייתי שורד יום אחד אם לא הייתי יורד לפנימה. כשאני מדבר על זה בכנסייה הארמנית, בכנסיית הקבר, מול התמונה, אז עכשיו אתה יודע. עכשיו אני יכול לדעת, כן. ופה יש לך את כל הסיפור, וכולל כל מיני עוד פרטים בתשבט שאנחנו מדבר עליהם בית שמייצים, שייכים לשם. זה גרגוריוס הרי, הבישוף. אתה עובד כאילו. הבישוף, אנחנו רואים למעלה. כן, אפשר להגיד את זה, אבל אתה שם, אתה שם. כרובים ומלאכים. אולי זה טבילה, אני לא בטוח. אני אף פעם לא התעכבתי על הנקודה הזאת.
שמה, שהיא...